היה איזה רבי שהיה חבר של כומר, והוא רצה לדעת איך הדברים מתנהלים בכנסייה. אז הרבי נסע אל הכנסייה לראות איך הכומר מתנהל. הוא יושב בצד, מסתכל על הכומר, פתאום הוא רואה מישהו מגיע אל הכומר. אומר לכומר, סלח לי אבי כי חטאתי. הכומר אומר לו, מה עשית? אז הוא אומר לו, בגעתי באשתי. הכומר אומר לו, מעשה חמור מאוד, טוב, כמה פעמים בגעת בה? אז הוא אומר, פעם אחת. אז הכומר אומר, טוב, תביא $1,000 ואני סולח לך. טוב, הגיע היום השני, עוד פעם הוא ישב שם, עוד פעם הגיע מישהו. המישהו אומר לכומר, סלח לי אבי כי חטאתי. הכומר סולמסית, אומר לי, בגעתי באשתי. אמר לו, טוב, כמה פעמים בגעת באשתך? אמר לו, פעמיים. הכומר אומר, טוב, תביא $2,000, הכנסייה סולחת לך. טוב, הרבי מגיע לכומר, אומר לו, תשמע, נראה לי, הבנתי פה איך הדברים מתנהלים, תן לי להחליף אותך איזה יום. הכומר עושה, בסדר, טוב, הרבי מחליף אותו איזה יום, חכה, מחכה, פתאום מגיע איזה מישהו, הרבי עושה, מה קרה, מה עשית? אז הבן אדם אומר, סלח לי אבי כי חטאתי. הרבי אומר לו, מה? אומר, בגעתי באשתי. כמה פעמים? אומר, שלוש פעמים. טוב, תביא $5,000, נשאר לך עוד פעמיים.